לא תטה משפט אביונך בריבו, מדבר שקר תרחק ונקי וצדיק אל תהרוג, כי לא הצדיק רשע ושוחד לא תיקח, כי השוחד יעבר פיקחים ויסלב דברי צדיקים, וגר לא תלחץ ואתם ידעתם בנפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים, 6 שנים תזרע את ארצך ואספת את תבואתה, והשביעית תשמטנה ונטשתה, ואכלו אביון ימיך ויתרם תאכל חיית השדה, כן תעשה לכרמך לזיתך, 6 ימים תעשה מעשיך, וביום השביעי תשבות למען ינוח שורך וחמורך, ואין נפש בין עמתך ויגר, ובכל אשר אמרתי עליכם תשמרו, ושם אלוהים אחרים לא תזכירו, לא יישמע על פיך, 3 רגלים תחוג לי בשנה. את חג המצות תשמור 7 ימים תאכל מצות, כאשר ציוויתיך למועד חודש האביב, כי בו יצאת ממצרים ולא יראו פניי ריקה, וחג הקציר ביקורי מעשיך, אשר תזרע בשדה, וחג האסיף בצאת השנה, באוספך את מעשיך מן השדה, 3 פעמים בשנה יראה כל זכוריך אל פני אדוני, לא תטבח על חמץ דם זבחי, ולא ילין חלב חגי עד בוקר, ראשית ביקורי אדמתך תביא, בית אדוני אלוהיך תבשל גדי בחלב עמו.